ספגתי פגיעה ישירה של קטיושה. היא נפלה ממש 3 מטר ממני, כל הבית התרסק לגמרי. נפגעתי, וכולי מלאה ברסיסים עד היום. חוץ מהפגיעה הפיזית, הדבר הבאמת באמת קשה זה הפוסט-טראומה, הפגיעה בנפש, שזה פשוט חוסר תפקוד מהזקה וממצב כזה, והפחד מכל רע שמזכיר, והרעד מכל הגוף, וההתפרצויות של בכי, וחוסר יכולת לחשוב ולתפקד, ובעיקר האימה והפחד שמלווים את כל... יש אזעקה בבניין שלך, מה המציאות שלך? לאן אתם הולכים? קודם כל, אם זה באמצע הלילה, אנחנו צריכים להעיד את כל הילדים מהמיטות שלהם ולהוציא אותם. צריך לשים נעליים ולשים מגעיל ולקחת תיק על הגב, לקחת את הקטנצ'יק בידיים ולהתחיל ללכת, לרדת פה במדרגות. אין לנו מעלית פה, זה בניין ישן, רוצים פה במדרגות. אפשר לראות סיטואציה מציאותית שצריך עכשיו לצאת ולהירטב בדרך. ואנחנו בעצם יודעים לו לקרוא. It's raining. ואנחנו פונים פה או לכיוון הזה, ואז שמאלה ושמאלה. ובריצה זה לוקח 3 דקות, אבל אם אנחנו עם הילדים והולכים קצת פחות יותר בנינוחות, זה גם יכול לקחת 7 דקות. וכמה זמן יש לך בזמן האזעקה? 1.5 דקות להגיע למרחב מוגן. אז זה פשוט בלתי אפשרי. והפסקנו לעשות את זה, וכל המשפחות שגרות בבניין הזה פשוט לא הולכות לשם, כי זה לא אפשרי ללכת לשם עם ילדים קטנים. זה לא אפשרי. כמה דירות יש כאן? יש כאן 3 כניסות, וכל כניסה יש 6 משפחות. כולם עם ילדים קטנים. 18 דירות, עם כמה ילדים בממוצע? ממוצע של 5 ילדים. 5 ילדים, 18 משפחות, ממוצע של 5 ילדים פר משפחה, וכולם צריכים לרוץ יחד באמצע הלילה? כאן אנחנו רוצים לשים את המיגונית. Okay, we're going to go see the location where they're going to place the migunit. Okay, underneath, basically in place of this little awning. It's going to be right adjacent to the building. It's raining now. Imagine coming out through the rain to get here, but it's better than what they've got right now, far closer adjacent to their building. Okay, there's this entire space here and they can place it safely here. There's nothing else here right now. And it's just a literal lifesaver for all of these families. There are over 100 people, including all the children, something like 36 adults, and imagine like something like 70 plus children.